ששואלים, אני לא יודע מתי יתחיל לפעול או יתחיל לפעול הרכבת מירושלים למרכז. התחילה כבר? תתחיל עוד מעט? זה בטרור, הולך להיות הכל. הבנתי שמדובר ממש ממש מתחיל. וכתוצאה מזה, הירושלמים שואלים, בעיקר הם, כי אתם כולכם יש לכם מכוניות, מסוקים, אין לכם את הבעיה הזאת, אבל הירושלמים שרוצים לרדת למרכז, רוצים לדעת האם הם יכולים להשתמש ברכבת הזאת. מה השאלה? לא בגלל שהיא נוסעת בשבת, אלא בגלל שהתהליך של הבנייה שלה וחציבת המערה והנחת המסילות היו גם בשבת. תחת מחאותיהם של חברי הכנסת של אגודת ישראל ואולי עוד, אבל היה בנושא הזה דיון, והשאלה אם הרכבת הזאת תהיה מותרת לשימוש בשבת או לא. אז אני רוצה כמה מילים ביסודות ההלכתיים שסביב זה. קודם כל, אני לא בדקתי, אני אומר מראש, לא בדקתי מי עשה את העבודות, אני יודע רק מה טענו שמי עשה את העבודות. טענה הייתה שהעבודות נעשות על ידי פועלים לא יהודים. עכשיו, זה לא היתר. כמובן שלא עושים מלאכה בשביל יהודי באמצעות גוי. זה דבר שאסור לעשות בשבת, בטח באיסור דאורייתא. אז מה הדיון? הדיון הוא, זה בדיעבד אחרי שהגוי כבר עשה את הדבר, האם קונסים את היהודי שהוא לא יוכל להשתמש בדבר שעשה הגוי? אז יש מושג כזה שקונסים את היהודי שלא ישתמש בדבר, אבל לא שקונסים אותו לעולם. יש מה שנקרא בכדי שיעשו, זה מופיע בסימן שכ"ה בשולחן ערוך, שאסור להשתמש בדבר בכדי שיעשו. פה אפשר לומר שבכדי שיעשו כאן, זה עניין של כמה ימים, אם אתה תאסוף את כל השבתות, כמה שנים כבר בונים את הרכבת הזאת, תאסוף את כל השבתות שעבדו, אז זה יכול להיות, לא יודע, שבועיים, שלוש, כאילו מאז שהרכבת נבנתה, שזה בכדי שיעשו, ואם אני אגיד שמי שעשה את המלאכה הזאת היה גוי, גוי גמור. אבל האמת היא שכולנו יודעים שגוי גמור לא עושה מלאכה לבד. גוי גמור, הם לא יודעים לעבוד. הם צריכים יהודי שעומד על גביהם והוא זה שמנהל אותם. אז עכשיו השאלה הנשאלת, וזה ברור שהיו עבודות בשבת, וזה ברור שהיו יהודים שבאו לעבודות בשבת. אני יוצא מתוך נקודת הנחה שהיהודים שעבדו שם, כמו שאני גם יהודי ואני מכיר את הטבע היהודי, הם לא התלכלכו בהנחת מסילות. היהודים עמדו שם מלמעלה ואמרו מה לעשות, אבל הם לא עשו את העבודה בפועל. אז כיוון אז ברור שהיהודי לא הלך לשם ברגל תוך כדי שהוא שם עירוב כדי להגיע לעירוב תחומין, כדי להגיע למקום האתר. ברור שהוא נסע במכונית. וכולם מבינים שנסיעה במכונית זה איסור דאורייתא. אבל זה לא יהיה נכון לבוא ולהגיד שאני נהנה מהמכונית של אותו יהודי שנסע בשבת. היהודי שנסע בשבת והוא יפעיל את הגוי, זה משהו עקיף, זה לא משהו ישיר. אני נהנה מהמסילות עצמם, המסילות שהונחו או מהחציבה בהר. אני לא נהנה מזה שבא יהודי ועשה שם את המלאכות. אלא מה? יהודי שעשה מלאכה כזאת, הוא עשה איסור דרבנן. בסימן שי"ח בסעיף א', אדמו"ר הזקן כותב שכל הנושא הזה שגזרו לא להשתמש במה שנעשה באיסור בשבת על ידי יהודי, זה נאמר באיסורי דאורייתא, לא באיסורי דרבנן. אז מה היהודי עשה? הוא עשה אמירה לגוי. ככה אני יוצא מתוך נקודת הנחה, אני לא חושב שהיהודי שם את המסילות, אז אני אומר איסורי דרבנן שנעשו על ידי יהודי, מה האיסור? האיסור לא הנסיעה באוטו, אלא האיסור האמירה לגוי, תעשה כך, תעשה כך, תביא את זה, תעשה את זה, שכל הדברים האלה הם לא תקינים בשבת, אבל לא גזרו עליהם בדיעבד, לא ליהנות מהם. אבל הנסיעה לא הייתה לחוק, הנסיעה הייתה לצורת עבודה. נכון, בטח, הנסיעה, אבל זה לא היה ישיר, זה היה עקיף. זאת אומרת, זה לא משהו ישיר, שהדבר שאני משתמש בו בפועל הוא נעשה באמצעות הצתת האש של היהודי בשבת. זה לא היה כך. זה לא הבעיה. לפני שאלות אני אסיים קודם את העניין, עוד רגע נשמע אותך בשמחה. אז מה נשאר? נשאר העניין של גוי שעשה
נשאר, או, יכול להיות, וככה אמר לי אותו ירושלמי, שיכול להיות, הטענה של אלה שאומרים שאסור לנסוע ברכבת, זה ש, שיהודים אלה, הם אלה שעשו את המלאכות, כנראה לא רק כמנהלי עבודה, אני לא בטוח שזה נכון היה, אבל שיהודים עצמם עבדו באתר באיסורי דאורייתא. כאן אנחנו נכנסים לשאלה, יהודי שעשה איסור תורה, למשל, יהודי ששתל עצים בחצר שלו, בשבת. דאבוננו, יש יהודים שלא יודעים את איסורי שבת, והיום היחיד שיש להם פנאי זה שבת, אז הם, את כל מה שהם עשו בגינה האישית שלהם בחצר, הם עשו בשבת. אתם גם לא יודעים, יש הרבה, הרבה דברים שנעשים בכל מיני מקומות, אתם לא עוקבים אחרי זה, מה עשו בשבת ומה לא. עכשיו הבן אדם מוכר לך למשל את, את הבית שלו, אתה קונה בית פרטי עם עצים, עצי פרי, בוסטן של פירות וגפן, כל מיני דברים נחמדים. אתה יודע מתי הוא שתל את זה? אז מה התשובה? התשובה היא, הוא שתל את זה לעצמו. הוא שתל את זה אולי גם לילדים שלו. אבל כעת שהוא מוכר את זה לך, הרי הבית זה לא בית שעמד למחירה, זה בית שהיה בית מגורים. כיוון שזה לא עמד למחירה, אז אין לך בעיה לקנות אותו, משום שלא גזרו איסור לך, אלא לא גזרו את האיסור, שהוא אסור לו עולמית, וגזרו גם כן שלאלה שהוא עשה בשבילם, שזה גם כן יהיה אסור בשבילהם עולמית. אבל לא אסרו את זה ביחס לאנשים זרים, ביחס לאנשים אחרים. כאן זה אנשים אחרים לגמרי, באדם שקונה את העצים. עכשיו פה ברכבת זה קצת שונה. הניחו את המסילות ועשו את החציבה בהר ועשו את זה בשביל כל עמך ישראל, זאת אומרת עשו את זה בשביל כל היהודים. וכאן אנחנו נכנסים לשאלה שדנים הפוסקים, מה קורה כאשר יש, זה קורה בכל מיני בתי קפה, בתי תחנות דלק שבהם הדרך, שהם מפעילים גם בשבת את התחנה, ואתה מגיע שם נגיד מוצאי שבת, אתה רוצה לשתות כוס קפה. כוס קפה, נגיד שהכל כשר, מבחינת הכשרות אין לך בעיה. רק שהקפה והמים וההרתחה וההכנסה של המכונה הזאת בחשמל והכל, הכל, הכל נעשה בשבת. האם הדבר הזה הוא תקין או לא? אז דנו בזה, הפרי מגדים וגם הכתב סופר, ושניהם אומרים, תשמע, דבר שיחזור על עצמו שוב ושוב, ואתה נהנה ממנו במצואי שבת, ויהודי עשה אותו בשבת, הרי זה מראה שיש לך הנאה מהעניין שהוא עשה בשבת. אז זה כאילו שגזרו, כאילו הוא עשה את זה בשבילך. בהלכה, בפשט, לא, זה לא נכון יהיה להגיד שהוא עשה את זה בשבילי. בפשט, האדם הזה עשה את זה בשביל עצמו, זה בפשט. הוא עשה את זה בשביל עצמו. אבל אומרים הפוסקים האלו שכנראה גזרו בזה חז"ל, כנראה. מה שאני רוצה להגיד, שהרכבת הקלה, והנחת המסילות וכל מה שעשו שם, אי אפשר להשוות את זה לבית קפה שפתוח ואני בא לי שם לשתות וכולו. משום שהם דיברו על מצב שאני המוכר שעושה את העבודות בשבת בבית קפה, ניחה לו, הוא מעוניין בעניין, וגם האדם שבא במוצאי שבת, ניחה לו שעשו את העבודות בשבת. אז הם אומרים, במקרה כזה, זה ניכר שעשו את זה בשבילך. עשו את זה בשבילך, לך ניחה, להם ניחה, הכל בסדר. אבל כל מה שעשו שם במלאכות האלה בשבת, גם אם אני אומר שזה נעשה על ידי יהודי, אבל אני לא יכול להגיד שיהודי הזה עשה את זה בשבילי. הוא אולי מתכוון בשבילי, בשביל כל אלה שייסעו ברכבות אחר כך. אבל אני במפורש מחיתי בו, ואני לא הייתי מעוניין שהוא יעשה את המלאכות הללו. זה שונה מאותו בית קפה, שאתה לא מוכה ואתה לא אומר שום דבר. אז כיוון שכך, גם מצד, גם אני אגיד שיהודי בעצמו עשה את זה, אז לא נראה ש... גם צריכים לקחת בחשבון שאתם לא יודעים אף פעם מה באמת נעשה בשבת. הרי כשעושים עבודה כזאת, יש המון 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 המון, מה שנקרא, דברים שהם קשורים להובלה, לפירוק. האם כל הדברים נעשו בפועל ממש בשבת? ההנחות, המסילות, יש גם מה שהיה עשה ביום חול. לא שזה סיבה ליתר, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה מותר ומה אסור. אז סיכום הדבר, אני אגיד ככה בתקציר. מה היסודות לבוא ולהגיד שאי אפשר לאסור את הרכבת הזאת אחרי שהיא נעשתה? דבר ראשון, אם גוי עשה את זה, אז מספיק לי בכדי שיהיה אסור מוצאי שבת.
זה שיהודי עומד על גביו, זה לא סיבה לאסור את הרכבת עצמה. היהודי עבר עבירה, אבל לא יכול להשליך את היהודי שעומד על גבי הגוי, שזה משהו ששייך אליי. גם אם אני אגיד שיהודי בעצמו הניח את המסילות ועשה את הפעולות בעבודות אסורות, אני עדיין לא יכול להגיד, כי לי לא היה ניחה במה שהוא עושה. אז זה לא נקרא שהוא אסר. כמו שאני יכול לקנות את החצר שעשה שתילת עצים, וכל הבעיה היא זה היורשים של אותו אחד, שכשנניח אחרי 120 שלו והם יורשים את החצר, הם יצטרכו לעקור את העצים ורק כך לשתול אותם חזרה. אבל במקרה שלנו זה לא... זה לא נושא לדיון בכלל, אין עם זה, כיוון שהוא לא עשה את זה בשבילי, כי אני לא רציתי שהוא יעשה את העניין. ואז נכנס פה טענה אחרונה, שזה הנשק האחרון של הדתיים, הנושא של חילול השם. אני חושב שהחילול השם קיים כאשר אתה לא מוחה כשעושים את העבודות. אבל בזה שאתה נוסע בדבר שנעשה בחילול שבת, קשה לקרוא לזה חילול השם, כי זה לא ניכר. לא ניכר שהדבר הזה, אני נוסע ביום חול, אני לא נוסע ביום שבת. את הרכבת הזאת עשות גם ביום חול, לא בשבת רק. אז קשה מאוד לראות כאילו את האיסור, איפה החילול, כאילו כל האנשים התלהבו שזה אסור. עכשיו מי שחושש לחילול השם, אני יכול להבין אותו, שימתין קצת, עד שהדתיים ירדו מהמתח הזה, ואז הם גם ייסעו, ואז הכל יהיה בסדר, כאילו הוא לא יהיה הראשון שיעשה את זה. משל למה הדבר דומה? האיסור להשתמש בשעון שבת. בהתחלה אמר רב משה פיינשטיין שלהשתמש בשעון שבת זה לא תקין. למה? מכיוון שזה זילות עד השבת. אתה יכול להפעיל את כל המדינה בשעון שבת. בפועל אנחנו כן משתמשים בשעון שבת. כמו שהגמרא מספרת, רבי יהושע בן חנניה כמדומה הלך בדרך. הוא אמר מעולם לא ניצחני אדם אלא תינוק ותינוקת. מה היה הסיפור עם התינוקת? כשהוא הלך באיזושהי שדה, אומרת לו הילדה אחת שעוברת שם, איך אתה עובר פה? זה שדה פרטית. אז הוא אומר, יש פה שביל, כולם עוברים פה. אז היא ענתה לו, ליסטים שכמוך כבשוע. אנשים, איך אומרים, שודדים כמוך, הם כבשו את זה. עכשיו המושג מצר דרך שהחזיקו ברבים, זה מושג הלכתי. עכשיו להוזיז אותם מפה זה בלתי אפשרי. אבל איך זה נעשה? זה נעשה עם פסיעות ראשונות של שקר, של גזלה. אותו דבר בנוגע לשעון שבת. מה טען הרב משה פיינשטיין? שאם אנחנו ניתן למזגנים ולמנורות להידלק, האנשים יגידו שאנשים ידליקו אותם בשבת, כי הם עדיין לא רגילים למושג שעון שבת. לכן הוא אמר, אל תעשו את זה. היו פורקי עול שעשו את זה. אחרי שהפורקי עול עשו את זה, אנחנו נכנסים לתוך דיון. רגע. זה באמת אסור? רגע, אבל כולם יודעים שזה שעון שבת, זה הפך להיות מפורסם. סליחה, איך כולם יודעים את זה? כולם יודעים כי עברו על מה שאמרו להם. ואף על פי כן זה תופס מבחינת ההלכה. לפי השופט אהרון ברק, כשאתה עושה ראיה שהיא לא קבילה על פי בית המשפט, אז לא משתמשים בראיה הזאת בכלל. לכן אם בן אדם מביא למשל תמונות שאשתו בוגדת בו, חי וקיים, מכיוון שחוק שמירת הפרט, זכויות הפרט, חוק שימור החומר, חוק שימור חוק האדם וחירותו, אומר שאסור לצלם בן אדם במצבים אינטימיים כאלה, בלי רשות, מצלמות לשים בסיטואציה כזאת זה לא תקין, בפרט אם זה נעשה כלא כחוק, כי שיחדו איזשהו נגר שבא לעשות תיקון בבית של החבר שלה, והוא שם שם מצלמות, אז אפילו שיש שם הוכחות חותכות, אז הפסק דין שלו אומר שהאישה הזאת לא צריכה להתגרש, וחייב בעלה לתת לה כתובה. בית הדין טוען שזה לא ככה, מכיוון שאם זה ברור, הראיות הן לא צודקות, בסדר, הראיות לא צודקות, אז אתה יכול להניש אותו על הראיות שהוא הביא אותם שלא כחוק. אבל למעשה, אם הדבר הוא נכון, אז הדבר הוא נכון. זה הכל בתפיסת בית המשפט, אבל בתפיסת ההלכה זה לא ככה. אם יש ראיות, אפילו שהן לא כדין, אבל הראיות הן תופסות. אז אותו דבר לענייננו. גם אם אני אגיד שהראיה היא לא כדין, אני לא יכול לאסור את העניין, ולכן למעשה אפשר להמתין קצת, ואחר כך שזה יהיה, לא יהיה חילול השם, יהיה אפשר לשמש. דרך אגב, אני רוצה לומר לכם שהמון המון דברים יהודיים הם ככה. הרבה הרבה דברים יהודיים הם ככה. כל הנושא הזה של פוריות הוא מאוד מאוד חזק בנקודה הזאת, שבהתחלה כאילו הרבה דברים אנחנו הרבנים בזמנו גם כן לא קיבלו,
ואנשים עשו, ואחרי שהם עשו, אז מה אפשר לעשות? עוד מעט יהיה ככה, אז בוא נראה מה אפשר פה להתיר, מה אפשר פה לעשות, מה שזה, זה ככה זה עובד. וזה עוד היד נטויה, זה רק ההתחלה, כאילו, איך שהדברים מתגלגלים, שלא, לאו דווקא לרוח חכמים, אבל זה ככה מתגלגל, אתה לא יכול לשלוט בזה. אז מה, התורה משתנה פתאום? התורה לא משתנה, אבל יש הרבה דברים שמבחינת ההלכה אני לא יכול לאסור אותם, אולי רוח ההלכה לא אוהבת אותם, רוח ההלכה. אבל מבחינת ההלכה זה לא אסור בצורה מוחלטת. למה מבחינת ההלכה בדורות קודמים כן אסרו אותם? לא רצו שתבוא פרצה. לא רצו שתבוא פרצה, ובגלל זה אמרו שהדבר הזה לא מתאים, לא היינו רגילים בזה וכולו וכולו. אבל אחרי שנעשו, אתן לך דוגמה מאוד מאוד מוחשית. בעבר, וזה מופיע גם בהלכה, אנשים הלכו עם איזשהו בגד שמכסה את כל החלק העליון של הגוף, מין שוויס כזה, שאל כזה. וככה ההלכה מתייחס לזה, רדיד, שאל צברה, היה מושג כזה. אישה שהייתה הולכת פעם כמו נשים שלנו, שרואים את הגרון שלה אפילו, לא שום דבר פתוח, רק את הגרון. היא הייתה נחשבת פורקת עול. היו שמים אותה במשמר. היו שמים אותה בזה. מה? פריקת עול כזאת, זה חוסר צניעות משווע. היום, כיוון שזה הפך להיות נורמה, עוד פעם, איך התחילה הנורמה? בגלל כאלה שעשו מה בא להם. ככה זה התחיל. אבל זה הפך להיות נורמה עד שכל הנשים הולכות ככה. עכשיו, זאת שתלך עם השאל הזה, היא המיוחדת ברחוב, אז כולם מסתכלים עליה, ואז זה מאבד, בדיוק הפוך. התורה לא השתנתה, היסוד הוא אותו יסוד. מה שמוזר ומשונה, אל תעשי, כדי לא לבלוט. אז פעם הבליטה היא לכיוון הזה, ופעם הבליטה היא לכיוון השני, זה תלוי איפה אתה נמצא, ככה זה עובד, ככה הדברים עובדים. טוב, אז אנחנו נעבור דיברנו הלכה אחת בהלכות שבת, אני רוצה לעבור להלכה בהלכות ריבית. הלכה